טובה על הלב של הבית ספר שממשיך להיות עד היום. אני יכולה באמת לגלות לכם שזה היה אחד החודשים המרגשים שהיו לנו, א', כי הסתובבנו ביחד ופגשנו את כל האנשים האלה, והיה שיח אישי, ואני חושבת שאפשר לראות את זה גם בסרטונים שלנו. שיח באמת שכל אחד מביא את עצמו וגם את הרצינות שלו וגם את חוסר הרצינות שלו ואת הלב שלו בעיקר. אז באמת ההתכנסות הזאת היא רגע מאוד מאוד מיוחד. אני לא חושבת שכל האנשים המוכשרים האלה ישבו אי פעם אחד ליד השני. לדעתי ואני אובייקטיבית, זה המקום הכי נכון וטוב ללמוד מציאות.